אבקה באר רבי מאיר רחמיה עליה היו כיחיד אלימותו. היה מתפלל רבי מאיר שאותם שאותם שכנים רעים ימותו. אמרה לברוריה דויטירו, ברוריה הייתה אשתו של רבי מאיר והייתה אישה חכמה מאוד. בכמה גמרות בשס העירה הערות מאוד מחכימות לחכמים. לדוגמה, אני אביא שתי דוגמאות ממסכת עירובין, כמה שברוריה הייתה חכמה. פעם אחת ברוריה נכנסה לבית המדרש, ראתה איזה תלמיד לומד בלחש, לא מוציא את הלימוד מפיו, אלא לומד ככה עם המחשבה, מסתכל בגמרה ולומד, בלי לדבר את הדברים מתוך הפה. אז היא בעתה בו ואמרה לו, כתוב כי חיים הם למוצאיהם, אל תקרי למוצאיהם אלא למוציאיהם בפה. שאם אדם מוציא את הדברי תורה מהפה, הוא זוכה לחיים ארוכים ולזיכרון מהלימוד. מה שאין כן, אם הוא לומד בלחש הוא שוכח. זה הערה מחכימה אחת של רבי מאיר, של אשתו של רבי מאיר, ברוריה. והערה שנייה של ברוריה, גם כן הערה מאוד מחכימה. יום אחד שאל אותו תלמיד אחד, מאיכן ללוד? לא, מאיכן אני הולך ללוד? שאל אותה ארבעה מילים, מאיכן אני הולך ללוד? אז היא צעקה עליו, אמרה לו, אל תרבה שיחה עם האישה, תשאל מאיכן ללוד? שתי מילים, מה זה מאיכן אני הולך ללוד? מה אתה מעריך בדברים? אישה מדברים קצר וממשיכים הלאה. אל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. שאפילו באשתו נדע, לא יעריך איתה בדברים. כל שכן, באשת איש. שאסור להרבות איתה בדברים. כן, תודה רבה. אז זה העניין. אז היא הייתה אישה מאוד חכמה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתם יודעים, אבל אפילו אישה חכמה ביותר נשארת אישה. הגמרא מספרת, זה מובא ברש"י באיזה מקום, כי מדומה לי בגמרא זה לא מובא. רש"י מביא איזה מדרש, הוא מדרש פלא, אבל גם כן בנוגע לברוריה הזו, שלמרות שהייתה אישה חכמה מאוד, כגדולי החכמים, אתם יודעים, גם בדור האחרון היה, בדור שלפני האחרון, הייתה אישה אחת חכמנית מאוד מאוד, שהייתה שואלת שאלות את הבן איש חי. הייתה משפחה של עשירים מאוד גדולה בהודו, שקראו להם משפחת ססון. שהם היה להם את כל הבעלות על הרכבות מבומבי עד בגדד. היה להם ציר של רכבות, כמו היום בעלות על כביש 6. בעלות על דברים שבדרך כלל צריך להיות מדינה שלמה בשביל להיות בעלים עליהם. היו עשירים גדולים. והיו מחזיקים את כל הישיבות בארץ ישראל, בבגדד, בכל המקומות. והייתה להם, והאישה שם הייתה מאוד חכמה בתורה. הייתה שואלת שאלות את הבן איש חי. אז אשתו של רבי מאיר גם כן הייתה אישה שהיא תלמיד חכם. יום אחד היא שמעה שהתלמידים אומרים שנשים דעתן קלות. אז אמרה להם ברוריה, כל מה שאמרו נשים דעתן קלות, זה אישה רגילה, אישה שעוסקת בביתה, שאין חוכמה לאישה אלא בפלך, אז זה אישה דעתה קלה. אבל אישה כמו ברוריה, זה אישה שהיא חכמנית מאוד, אצלה לא נאמר אישה דעתה קלה. שמעו את זה התלמידים, אמרו, אנחנו נוכיח לה שדעתה קלה. מה עשו? תלמיד אחד חיפש שעה כזו שיוכל לפתות את ברוריה לדבר עבירה. באותה שעה ניסה לפתות את ברוריה פיתוי, וברוריה באמת בהתחלה ככה אמרה, נבהלה מהעניין, דחתה אותו, ואז הוא התחיל לפתות אותה בכל מיני פיתויים. בסוף היא נכנעה והסכימה. ואז אמר לה אותו תלמיד, הנה לך הוכחה, נשים דעתן קלה.
לא יעזור כלום, נשים דעתן קלה, ואותו תלמיד ברח מהמקום. רק רצה להראות לה, הוא לא התכוון באמת להכשיל אותה בעבירה. התכוון רק להראות לה שנשים דעתן קלה. אז ברוריה הזו הייתה חכמה מאוד. היא אומרת לבעלה, מה פתאום אתה מתפלל על רשעים שימותו? לא מתפללים על רשעים שימותו. מתפללים על רשעים שיחזרו בתשובה. אמרה לברוריה דביתי, ומה ידעתיך? למה אתה מתפלל על רשעים שימותו? אתה יש לך הוכחה מהפסוק. דכתיב, איתמו חטאים מן הארץ. אז הנה, מה זה איתמו? איתמו זה אותיות ימותו. ימותו חטאים מן הארץ. או, ואז יבוא הכל על מקומו בשלום. אמרה ברוריה, לא. מי כתיב חוטאים? חטאים כתיב. או, שאתה צריך להתפלל שיחזרו בתשובה, ומילא חטאים עוד אינם. שפי לסעיפי דקרא, ורשעים עוד אינם. כיוון דאיתמו חטאים ורשעים עוד אינם, אז ימותו החטאים, יבואו חטאים אחרים. הרי הפריירים רק מתחלפים. ורשעים עוד אינם, אלא באר רחמיה עליו דלהדרי בתשובה. ורשעים עוד אינם, ואז על ידי שיחזרו בתשובה, כבר לא יהיה יותר רשעים בעולם. באר רחמיה עליו, והדרה בתשובה. רבי מאיר התפלל על השכנים, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה שלמה, ועל ידי שיחזרו בתשובה שלמה, על ידי זה, חטאים עוד אינם. יש פה שאלה במרשה. המרשה שואל בחידושי אגדות, הרי אנחנו יודעים, אחד היסודות הגדולות ביהדות, זה שלאדם יש בחירה. כל אדם יכול לבחור בכל שעה ושעה, בכל רגע ורגע, אם להיות טוב, אם להיות רע. כל אדם בוחר לעצמו דרך. העיקר הבחירה של האדם נעשית בזמן פרשת דרכים שלו, בזמן הבחרות. אבל גם כשהוא מבוגר, לא ימלט שאדם חוזר בתשובה, שאדם נופל לעבירה. ולא פלא הדבר, כי כל היהדות מושתתת על בחירה. למה אנחנו עוד מעט מתחילים, אב זה ראשי תיבות באלול, עוד מעט בחודש אלול, למה עושים סליחות וחוזרים בתשובה? כי לאדם יש בחירה. יום כיפור הוא בוחר בטוב, לפחות באותו יום הוא בוחר בטוב. כפרים לו אבונות. פה הרשעים האלה, השכנים של רבי מאיר, הם בחרו לעשות רע. בא רבי מאיר, מתפלל עליהם. הוא מגיע לתפילה, הצלח לנו, אבינו כי חטאנו, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ואז הוא מזכיר את השמות של השכנים. ראובן בן שרה, שמעון בן דינה, לוי בן יוחבת. ככה מתפלל על כל השמות שיחזרו בתשובה. מה זה יחזרו בתשובה? הקדוש ברוך הוא נתן להם בחירה. אם ירצו, יחזרו. לא ירצו, לא יחזרו. מה זה תפילה שלך? אומר המהרש"א יסוד גדול, וזה יסוד גדול בכל העניין הזה של אמונה ובחירה. באמת, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם בחירה. אבל הוא נותן אופציה ונותן צ'אנס למי שלידו לזכות אותו בתשובה. דיינו, אם יש אדם כמו רבי מאיר שאכפת לו שהשכנים רשעים וכואב לו מזה, והוא בוחר להחזיר אותם בתשובה על ידי תפילה, יש כאלה שמחזירים בתשובה על ידי שמקרבים את האדם, מנסים להסביר לו את עניין המצוות, אבל יש אפשר גם להתפלל על אנשים שיחזרו בתשובה. ובבחירה שרבי מאיר בוחר בטוב להתפלל על השכנים שלו, בזה כבר יצאו ידי חובת בחירה. ואין צורך לשכנים לבחור בטוב, אלא די בזה ששכנם בחר בטוב. זאת אומרת, זה ממש טוב לצדיק וטוב לשכנו. השכן בחר בטוב,
ובחר להתפלל על השכן שלו, שיהיה גם כן טוב כמוהו, והבחירה של השכן מועילה לשכן חברו. טוב לצדיק וטוב לשכנו. בערך מעלי ובהדרה בתשובה. כשמת רבי מאיר, כולם בחרו, אמרו, מי יתפלל עלינו עכשיו? זה רבי מאיר, כמה היה בזכות ברורי אשתו, שברורי אשתו אמרה לו, שלא ככה מנהלים את העולם על ידי להתפלל על אנשים שימותו. פללים עליהם שיחזרו בתשובה. אמר להו, הוא צדוקי לברוריה. ברוריה הייתה חכמה, כמו שאמרנו כבר. בא צדוק אחד, ושאל אותה שאלה על פסוק. זה בעזרת השם פסוקים שנקרא אותם בהפטרה. אנחנו קוראים אותם בהפטרה. רוני עקרה לא ילדה. מה זה רוני עקרה לא ילדה? משום דה לא ילדה רוני, וכי אנחנו נשיר ונזמר לאישה שהקדוש ברוך הוא לא פתח את רחמה והיא לא יכולה ללדת. על זה רוני? על זה יש מה לרנן? הרי אם אנחנו מרננים זה על דברים טובים, לא על דברים רעים. אמרה לשתייה, אמרה לו לצדוקי, שוטה שבעולם, שפי לספדק רע. דכתיב כי רבים בני שוממה מבני בעולה, אמר השם. איזה יהודים נבראים מכנסת ישראל? כולם רשעים. רשעים! על זה צריך להתפלל. אם צריך להיוולד רשעים, צריך לשמוח שהם לא נולדים. רוני העקרה, רוני כנסת ישראל, שדומה לאישה העקרה, שלא ילדה בנים לגיהנום, כבתייכו. כמו אתה הצדוקי, שאיזה בן זה? זה בן רשע, עדיף שלא ייוולד. זה העניין, רוני העקרה לא ילדה. רוני כנסת ישראל שדומה לאישה הקרה, שלא ילדה בנים לגיהנום כבתייכו. אומרת הגמרא, אמר לו הוא צדוקי לרבי אבאו. כתיב, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. קינה לדוד. וכתיב לדוד מכתם, בבורכו מפני שאול במערה. אי מעשה אבי ברישה. קודם, את העניין של מזמור לדוד, קינה לדוד, זה המאמר הבא. אבל פה יש קושייה אחרת. איזה מעשה היה אצל דוד ראשון? מעשה אבשלום או מעשה שאול? בוודאי מעשה שאול. כי הרי בוא נעשה חשבון. דוד המלך, כשהוא היה בבחרותו, כבר שמואל בא לבחור אותו למלך. ואז הוא היה עדיין בחור. ואז שאול התחיל לרדוף אותו. כשנולד אבשלום, זה נולד מאשת יפת תואר, אחרי שכבר דוד התמנה למלך ונלחם, והיה לו אשת יפת תואר שממנה יוולד אבשלום. אז בוודאי אבשלום היה הרבה הרבה שנים אחרי מעשה דה שאול. אפילו היינו מגדירים את זה כך. מעשה של רדיפת שאול לדוד היה בצעירותו דה דוד. ואילו מעשה שהיה דוד ואבשלום, שאבשלום קם על אביו לאורגו, היה בזקנותו דה דוד. אז אם כן, לכתוב, ירדי מעשה דה שאול, אבי ברישה, אז לכתוב ברישה, שקודם יכתוב את מעשה שאול, ואחר כך יכתוב את מעשה דוד. זאת אומרת, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו, זה צריך להיות בפרק ג', ואילו
לדוד מכתם בבורחו מפני שאול, זה צריך להיות יותר מאוחר. לדוד מכתם בבורחו מפני שאול במערה, צריך להיות מוקדם, לפני מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום. ומי שיעיין בספר תהילים, יראה שמזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום, מוקדם בספר תהילים, הרבה לפני לדוד מכתם בבורחו מפני שאול במערה. או, אבל נכון שאין מוקדם ומאוחר בתורה, אבל עם כל זה, יש להבין למה דוד סידר ככה. סידר את המעשה הזה לפני המעשה הזה. אומרת הגמרא, אמר לאון, אתון דלא דרישיתון סמוכים, קש ילכו. אבל דוד סידר את מעשה של אבשלום. מיד בפרק ג', סמוך לפרק למה רגשו גויים, הייתה לו פה כוונה גדולה. כדי שאנחנו נדרוש מזה סמוכים. הסמיכות של פרק לפרק. זה יותר גרוע, זה יותר גרוע מישהו מאנשי ביתו, יותר מגוג ומגוג. זה נראה את זה, אמר רבי יוחנן, סמוכים מן התורה מניין, שנאמר, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. אפשר לדרוש מהסמיכות של פרשה לפרשה, פרק לפרק. אז למה נשמחה פרשת אבשלום לפרשת גוג ומגוג? אומרת לנו הגמרא, שאם יאמר לך אדם, כלום, יש עבד שמורד ברבו, איך יכול להיות הסיפור של גוג ומגוג? הרי גוג המלך, לפי הנבואה של יחזקאל, היה במקום שנקרא מגוג, ונשלחה לו נבואה מאת השם יתברך, שאם הוא יעיז לבוא להילחם בעם ישראל, סופו תהיה רב אמר. והוא במקום לפחד מהקדוש ברוך הוא, הוא עולה ונלחם בישראל, וסופו להחריט. איך יכול להיות סיפור כזה שגוג לא שומע לקדוש ברוך הוא? כלום יש עבד שמורד ברבו? אף אתה אמור לו, כלום יש בן שמורד באביו? וכי יכול להיות בן שלא רק ימרוד במלכות של אביו, אלא יתייעץ עצה עם אחיתופל איך להרוג את אביו. וכי זה הגיוני דבר כזה שבן יקום באביו עד כדי כך? גם ירצה להיות מלך במקום אביו, וגם להרוג את אביו? הייתכן כדבר הזה הנשמע כמוהו? כשתבין את זה, תבין את גוג ומגוג. אלא הווה, הכנה מהווה. אז לכן, למה רגשו גויים ולאומים יאגו ריק, שזה הולך על גוג ומגוג, שעתיד גוג ומגוג לפני בוא המשיח לבוא להילחם בישראל? זה נשמח לאבשלום ודוד. לומר לך, כמו שבן מורד באביו, עבד מורד בקונו. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מה ידכתיב? פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, כנגד מי אמר שלמה מקרא זה? לא אמרו, אלא כנגד דוד אביו. שדר בחמישה עולמות ואמר שירה. מה זה חמישה עולמות? מסביר לנו רש"י, חמישה זמנים בחיי האדם. שכל פרק בחיים שלו זה עולם ומלואו. נפלאות הבורא שם כל כך גדולים, שזה עולם ומלואו, וראוי לומר שירה בכל שלב בחיים. דוד המלך זה לא היה אדם פשוט שאומר שירה רק בגיל 30, 40, 50. הוא אמר שירה עוד כשהוא היה עובר במאי אמו. פיה פתחה בחוכמה. דר במאי אמו ואמר שירה.
שנאמר ברכי נפשי את השם וכל קרבה את שם קודשו. אתם יודעים איזה נפלאות הבורא יש לתינוק ברחם אמו? הרחם סך הכל הגודל שלו כאגרוף. כשהקדוש ברוך הוא רוצה ברוב חסדו שהתינוק ייברא לעולם, לוקח הקדוש ברוך הוא זרע שנמצא ברחם עם ביצית שנמצאת בשחלות ומזווג אותם יחד, ודם שעוטף את הרחם מתחיל להיווצר לתינוק ביחד עם הזרע הזה. הזרע הזה נשתל בתוך הדם, ומהזרע נהיה עצמות, ומהדם נהיה גידים ובשר. הוא מתעטף התינוק עם שפיר ושליה, השפיר מתמלא במים של היציאות שלו, ואילו השליה יש טבור שממנו אוכל התינוק, מחובר בטבור כל ימי אוכל. בא מלאך מלמד אותו תורה, נר דלוק לו מעל ראשו וצופה מתחילת העולם ועד סופו. אתם יודעים איזה נפלאות הבורא יש לתינוק בבטן? הוא נמצא בבטן ואומר שירה כל הזמן, לומד עם המלאך תורה ואומר שירה. דר במי אמו ואמר שירה, שנאמר ברכי נפשי את השם וכל קרבה את שם קודשו. עכשיו כשיוצא לאוויר העולם, איך יצא לאוויר העולם? כל זמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהתינוק יהיה 9 חודשים בבטן, עוד לא נגמר הזמן, הקדוש ברוך הוא סוגר את הלול, שזה הנקב שממנו יורד התינוק דרך הצוואר של הרחם, דרך הפרוסדור, סוגר את הלול הזה ומכווץ אותו, שלא יצא התינוק כל ימי ההיריון, יוחזק בתוך הבטן. מגיע הזמן הלידה, אמרנו כבר שהרחם מגודל של אגרוף נהיה גודל של תינוק 3 קילו. עכשיו הפרוסדור גם כן מתרחב. עכשיו צוואר הרחם מתרחב ביציאה 10 אצבעות, והתינוק יוצא בריא ושלם. נפתח הסתום ונסתם הפתוח. איזה פלאי הבורא. פתאום התינוק מתחיל לבכות, נפתח לו הפה, נפתח לו הפה. אתם יודעים, באולטרסאונד רואים שהתינוק מנענע את הפה, וזה פלא. בגמרא כתוב שהפה סתום, הוא נפתח רק כשהתינוק יוצא לאוויר העולם. התשובה היא שהפה הוא סתום למרות שהוא מנענע אותו. אין שום כניסה ויציאה דרך הפה, הכל דרך הטבור. כשהוא יוצא לאוויר העולם, אז הפה מתחיל להשתמש, והפה הזה מתחיל לנוק מהאישה ויונק. ואיזה פלאי הבורא יש פה. הכל פלאי הטבע. הטבע גימטריה אלוהים. הכל פלאי השם יתברך. איך שברא הכל בחוכמה, ברא את האדם בחוכמה, נקבים נקבים, חלולים חלולים. יצא לאוויר העולם ונסתכל בכוכבים ובמזלות, ואמר שירה, שנאמר ברכו השם מלאכיו. פתאום הוא רואה עולם. איזה עולם יפה, יש שמש, ירח וכוכבים. ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו השם כל צבעיו, זה צבעות השמיים. ינק משדי אמו ונסתכל בדדיה ואמר שירה. התינוק יוצא לעולם, מה הדבר הראשון שהוא עושה? יונק. אין לו דרך אחרת לאכול, היה כי יניקה. יונק, שנאמר ברכי נפשי את השם ואל תשכחי כל גמוליו. מהי כל גמוליו? השדיים נקראים גמולים. אמר רבי אבאו שעשה לדדים במקום בינה, הם לבינה תקרא. האמא מניקה את הבן שלה לא כמו בהמה. בהמה מאיפה מניקה את הבן שלה? ממקום הערווה. ליד מקום הערווה ממש יוצאים הדדים. כשאנחנו לדוגמה חולבים פרה, לא חולבים אותה ממקום הלב,
חולבים אותה יותר קרוב לערווה, שמים לה מתקן של חליבה, שלושה מתקנים, לדדים, ארבעה מתקנים כאלה, ושואבים, נכון? לעומת זה אישה, איפה נמצא הדדים? הדדים נמצאים במקום הלב. ולמה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שונה מהבהמה? גם בקופים היניקאי ככה, כי קופים נוצרו מהאדם, כידוע. היה דור הפלגה, חלקו על הקדוש ברוך הוא. שליש מהם הפך לפילים וקופים. מי שרואה קוף או פיל, יכול לברך, ברוך משנה הבריאות. למה הפיל והקוף, הם נוצרו מאדם. ולכן, אם אדם נמצא הרבה ליד פילים וקופים, הקופים קולטים את השפה של האדם. ואחר כך הוא יכול לדבר איתם והם יבינו. יכול להגיד לקוף, תלך לפה, תלך לשם, תעשה ככה, הקוף יבין אותו. הוא עדין פיל. אם תאלף אותו ותדבר איתו הרבה, יקלוט את השפה. והטעם הוא, בגלל שפילים וקופים נוצרו מהאדם. ולכן גם הקופים, הדדים שלהם במקום בינה. בינה ולב זה אותו דבר. שכבי, בינה ולב זה אותה מילה. זה המקום של הלב, זה נקרא בינה. בינה ליבה ובה הלב מבין. הבינה נקראת לב. לב, בינה. עכשיו, הספירה של בינה זה גם כמקום הלב. אפילו שאומרים שזה מוח שמאלי, אבל לא מוח שמאלי שהוא לוקח את הדבר ומפרק אותו לגורמים. דיינו, בן אדם רואה דבר, רואה אותו כללי. לראות לפרטים זה מהלב, זה מהמוח השמאלי. המוח השמאלי, החוזק שהוא מקבל זה מהלב. ההערה שהוא מקבל, יש שריר מהמוח השמאלי ללב. חוברים יחד, אז הם פועלים יחד. לכן אפילו שאומרים שהמוח השמאלי זה הבינה, עם העילה אומרים, נכון? זה הכל בגלל שהלב והבינה אותו מקום. וזה המוח השמאלי. הקדוש ברוך הוא ברא את הדדים במקום הלב, ולא במקום הערווה. ועל זה דוד המלך אומר שירה. ולמה צריך להגיד שירה? תמה מהי? אמר רב יהודה, כדי שלא יסתכל במקום הערווה. התינוק צריך להיות קדוש משעה שהוא תינוק. אם הוא חס ושלום, האמא תניק אותו במקום הערווה, נמצא הוא מסתכל במקום התורף. אז איך דוד המלך, אם היה יונק משם, איך היה נוצר לנו כזה צדיק כמו דוד המלך? אז הוא אמר שירה, כדי שלא יסתכל במקום הערווה. רב מתנה אמר, כדי שלא ינק במקום התינופת. בהמה יכולה לנק גם במקום הערווה. כי מה, בהמה, העגל יונק, זה במקום התינופת, אז מה? אבל אדם צריך נקיות. שלא ינק במקום התינופת. אז יש כבר שלושה שלבים שדוד המלך אומר שירה. כשהוא בבטן, כשהוא יוצא מהבטן, כשהוא יונק. כבר שלושה שירות. שירה רביעית מה? כשבן אדם גודל ונהיה לאיש. מה הדבר הכי מעצבן? הרשעים שיש. האדם רוצה לצאת ולתת עם מישהו, לקנות ממישהו, למכור למישהו, לעשות משהו. את מי הוא פוגש סביבו כל הזמן? כל מיני אנשים לא הגונים. וזה מאוד מאוד מרגיז. מתי אדם צריך לשמוח? כשהוא רואה במפלתן של רשעים. ראה במפלתן של רשעים ואמר שירה. שנאמר, איתם וחטאים מן הארץ. ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם, הללויה. זה החיים עצמם. החיים עצמם זה האינטראקציה עם הרשעים ואיך הרשעים נופלים. עכשיו הוא הגיע לשלב האחרון של האדם. מה זה השלב האחרון? ותשחק ליום אחרון. זה היום שבו אדם עוזב את העולם ו... הולך לשלב הבא, עולה לעולם שכולו טוב, הולך לפגישה עם הקדוש ברוך הוא, לפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון, למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא.
האם גם על זה צריך להגיד שירה, על יום המיטה, שלכאורה זה יום מר ונמהר? גם על זה הוא אמר שירה. נסתכל ביום המיטה ואמר שירה, שנאמר, ברכי נפשי את השם, השם אלוהי, גדלת מאוד, עוד והדר לבשת. מה אם השמד על יום המיטה נאמר? אולי זה סתם על החיים עצמם, השם אלוהי, גדלת מאוד. אמר רבא בר רב שילא מסעיפא דעניינא, לומדים את זה מסוף הפסוק, דכתיב תסתיר פניך יבהלון, תוסיף רוחם יגבעון, ואל עפרם ישובון. אז אם כן זה יום המיטה, ועל זה השם אלוהי גדלת מאוד. אז יש גדלות בהשם גם בזה שאדם מת בסוף. מה זה תוסף רוחם מגבעון? ידוע מה, פירושו של אבן עזרא. מה זה תוסף רוחם מגבעון? הוא אומר שהאדם קודם מותו, בשנייה לפני שהוא מת, הוא פתאום מתחזק לרגע, ואז הוא מת. תוסף, והרי זה דומה לנר. תשימו לב, נר לפני שהוא נחבא, מה קורה איתו? פתאום נהיה לו פזז, הוא נהיה עוצמתי ונחבא. ואני למה עושה פזז לפני כן? תוסף רוחם, יגבעון. ואל הפרה משאון, זה נר. פתאום הוא מפרקס. תוסף רוחם יגבעון. גם יעקב אבינו. יעקב אבינו, הוא אסף רגליו אל המיטה, למה הוא קיבל כוח באותו זמן, אסף רגליו אל המיטה ומסר את נשמתו חזרה לבוראה. והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. אז זה תוסף רוחה מגרעון. אז מה זה השם אלוהי גדלת מאוד? אז אני חשבתי לפרש שלמה הוא אמר את השירה הזו לפני שהוא מת. ידוע כי לא יראני האדם וחי. במיטתם רואים, יופי, זה בדיוק הנקודה שאני רוצה להגיד. במיטתם רואים, זאת אומרת, האדם שהוא מת, הוא בעצם, יש לו גם מה לומר שירה. כמובן זה דבר הכי קשה בחיים של האדם. אין דבר יותר מצער ממוות, זה דבר ידוע ומפורסם. אבל יש פה גם מה לומר שירה, ומה השירה? כשאדם, הנפש נפרדת מהגוף, הוא למעשה זוכה לגילוי אלוקי, שלא יכול לזכות בו אפילו משה רבנו. כי לא יראה אני האדם וחי, אפילו משה רבנו שכל כך התחנן, כל כך בקש מהקדוש ברוך הוא, הרי אני נא את כבודיך, לא זכה לראות את השכינה. ואילו האדם שיוצא מהעולם, זוכה לגילוי שכינה. הגילוי הזה, עליו ראוי לומר שירה. למרות שהמוות הוא קשה, אבל הגילוי שמתגלה בשעת המוות, הוא השם אלוהי, גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. הלבושים האלה, המספירות האלה, שאדם לא יכול לגלות אותם מימי חייו, באמת גם אחרי מותו האין סוף נשאר נעלם. אבל לפחות הלבושים, הלבושים, המידות, הספירות, האדם לא יכול לראות אותם בימי חייו. אבל אחר מותו, הוד והדר, לבשת. נוטה שמיים קירייה, רחובו. אדם בימי חייו, הלבושים שהוא רואה, זה רק הלבושים של העולם. לאן הוא רואה את השמיים, את הארץ, וזה כל מה שבברכי נפשי. אז זה הוא רואה בימי חייו, אז הוא רואה אלוקות בזה. האלוקות השלמה, זה אחרי מותו, זה את הלבושים עצמם. הכל לבושים, גם גאות לבש, אבל גם זה וגם זה. גם זה לבוש וגם זה לבוש. יש אדם רואה לבוש רק את הגשמי, אדם זוכה יותר פנימה אל הקודש, רואה גם את ההנהגות הרוחניות יותר. רב שימי בר עוקבה, ואמרי למר עוקבה, אבי שכיח קמה דרבי שמעון בן פזי, והווה מסדר אגדתה כמד רבי יהושע בן לוי. היה מסדר את לימודי האגדה. מה זה לימודי האגדה? מה שאנחנו לומדים? אין יעקב. אמר למה ידכתיב ברכי נפשי את השם.
וכל קרובה את שם קודשו. מה פירוש הפסוק הזה? אמר לבואו וראה, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, צר צורה על גבי כותל, ואינו יכול להטיל בו רוח ונשמה, קרביים ובני מאיים. אתם יודעים, היה פעם תחרות של ציירים. אז הגיע צייר אחד ואמר שהוא יכול לצייר לחמים ועוגות ועוגיות באופן כזה, ציור תלת ממד בצורה כזו, באומנות שלו, שיבואו ציפורים וינקרו בלחם, בציור. זה כל כך מומחה. טוב, הגיעו כמה ציירים, שלושה ציירים, רק צייר אחד מתוכם באמת באו ציפורים וריחשו סביב הציור לנקר בלחם. כל כך היה מומחה בציור. הצייר הכי גדול אבל לא יכול לברוא, לצייר אדם, ושהאדם הזה ילך ויבוא ויהיה ברוח ונשמה. נכון? ציור זה רק ציור. נכון? גם היום שיש לנו חוכמה של צילום. אז יש צילום. בצילום רואים אנשים, באים, הולכים, אבל יש להם רוח חיים באמת, אין כלום. זה הכל רק ציור באלמה. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. צר צורה בתוך צורה. כן, צר צורה את התינוק בבטן, יפה. צורה בתוך צורה, תינוק בתוך הרחם של האישה. הוא מטיל בה רוח, הוא נשמה, קרביים ובני מאיים. יש צייר כאלוקנו, והיינו דאמרה חנה. חנה שלא זכתה לכל זה לילדים. אמרה חנה, אין קדוש כהשם, כי אין בלתך. ואין צור כאלוהינו. מהי ואין צור כאלוהינו? אין צייר כאלוהינו. איך הוא מצייר כל אדם? אתם יודעים גם עוד דבר, יש משהו פלא, בכל הדבר הזה כולו של יצירת הוולד. אין פרצוף דומה לחברו. תיקחו את כל העולם כולו, כל העולם כולו, לא תמצא שני אנשים זהים. אין דבר כזה. אפילו תאומים, תשימו לב שההורים מבחינים ביניהם. למה? יש ביניהם איזה שינוי קל. תאומים, השינוי הוא יותר קל, אבל לא שאין שינוי. יש שינוי גם בין תאומים. אין צייר כאלוהינו, את כל אחד הוא מצייר משהו אחר. את זה הוא מצייר ככה, את זה הוא מצייר ככה, את זה הוא מצייר ככה. כל אחד, אחד הוא מצייר אותו יפה, אחד כעור, אחד בינוני. והדעות של האדם משתנות לפי הציור של הפנים. דעותיהם שונות כשם שפרצופיהם שונים. הפרצוף זה חלק מהפנים מראים את כוחות הנפש של האדם. לפי זה משתנים הדעות שלו. אם הוא אדם רגזן, יהיה לו פנים כועסות. אם הוא אדם נוח לבריאות, יהיה לו פנים מהירות וחייכניות. והדעות משתנות לפי צורת הפנים, והקדוש ברוך הוא זה שצר את הצורה הזו. זה בפלאות הבורא, אין צייר כאלוהינו. מהי כי אין בלתך? מה פירוש כי אין בלתך? אמר רב יהודה בר מנסיה, אל תקרי כי אין בלתך, אלא כי אין לבלותך, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, מעשי ידיו מבלים אותו, והקדוש ברוך הוא מבלה מעשיו. הקדוש ברוך הוא נצח נצחי, הוא אין סוף. כל מה שהוא בורא, ברא עולמות ומחריבן. הוא מבלה את מעשי ידיו. אבל האדם, המעשי ידיו מבלים אותו. תקחו את הבית כנסת פה שאנחנו נמצאים. בנה אותו לפני מאות שנים, גם אם לא את זה, את הישן, אבל ברא פה לפני מאה שנה כמעט. כמעט מאה שנה. בנה את זה רבי שלמה מוסייף, כן? הוא כבר נפטר,
הבנים שלו כבר נפטרו, הנכדים שלו, לא כולם נפטרו, חלקם חוגגים עדיין, חלקם כאן, חלקם שם, אבל מה, הוא עצמו כבר הלך לעולמו, והנה הבית כנסת הזה קיים ועומד. אז זה נקרא מעשה ידיו, מבלים אותו. זאת אומרת, המעשה ידיים ממשיכים הלאה אחרי שהוא מת. והוא מת, הלך, הלך דרך לא ישוב. כן, אז זה הבדל בין אדם לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, העולם ממשיך מכוחו, וברגע שהוא מסתלק מן העולם, כמו העולמות שברא והחריבן קודם לעולם הזה, אז ברגע שהוא מסתלק, העולם נחרב, והוא נשאר קיים. אז זה נקרא שמו, הקדוש ברוך הוא מבלה מעשיו. אבל בן אדם, מעשה ידיו מבלים אותו. לדוגמה, הקבלן שבנה את הבית, של פלוני ושל פלוני, הקבלן כבר מזמן הלך לעולמו. מעשה ידיו מבלים אותו. אבל הבית קיים ועומד לעולם. הפועלים שבראו פה את, שבנו פה את הבית כנסת, לפני כל כך הרבה שנים, בוודאי כבר נמצאים למעלה. אבל הבית כנסת קיים. הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא נצח נצחים. מעשה ידיו, הוא מבלה מעשה ידיו. אומרת הגמרא הלאה. חמישה ברכי נפשי, כנגד מי אמרן דוד? יש חמישה ברכי נפשי, כנגד מי אמר אותם דוד? לא אמרן, אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, וכנגד נשמה. מה הקדוש ברוך הוא? מלוא כל העולם, אף נשמה מלאה את כל הגוף. אתם יודעים, יש הקבלה מאוד יפה בין הקדוש ברוך הוא, שהוא הנשמה של העולם, בין הנשמה שלנו שמחיה את הגוף שלנו. ובואו נראה כמה שזה מקביל וכמה שזה יפה. הקדוש ברוך הוא מלוא כל העולם, מלוא כל הארץ כבודו. גם הנשמה של האדם, הנשמה שמחיה אותו, זה מכף רגל ועד ראש. הנה, הוא מזיז את זה, מזיז את זה, מזיז את זה, מה זה מה. זה הנפש החיונית שבו, שמחיה אותו. וכידוע שגם בנפש שנמצאת בתוך הגוף, יש נרן. והנרן הזה מחיה. אם לא יהיה נרן, זה יסתלק. אז יסתלק החיות מהגוף. אז הנשמה מלאה כל הגוף. עוד דבר שהוא מקביל בנשמה לגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה? הקדוש ברוך הוא רואה אותנו בכל רגע ורגע. כן? הקדוש ברוך הוא רואה את כל מעשינו. רואה מעשה בני אדם. רואה גם מה שבחדרי חדרים. אבל אינו נראה. אנחנו יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא? לא יכולים לראות. כי רוחני זה לא תופס מקום. ולא צבע, ולא מראה. רוחני. אף נשמה, גם הנשמה שלנו. מי שיכול להגיד לי איפה הנשמה, אני יכול למשש אותה. יכול לראות איפה היא. היא רוחנית, הנשמה. הנשמה היא כולה רוחנית, היא רוח. ואם זה רוח, אז זה רואה ואינו נראה. הנשמה יכולה להסתובב פה ולהסתכל. ולראות מה קורה פה, בלי שאנחנו נראה אותה. אם יבוא פה איזה רוח, יסתובב, הוא יראה אותנו, אנחנו לא נראה אותו. גם הקדוש ברוך הוא, הוא כולו רוחני. הוא רואה ואינו נראה. מה הקדוש ברוך הוא? זן את כל העולם כולו. הקדוש ברוך הוא הרי מוריד שפע לעולם, מוריד לנו מזון ומחיה. עזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח וברחמים רבים.
כל רגע ורגע הוא זן מקרני רעמים ועד בצי קדנים. את כולם הקדוש ברוך הוא זן, אף נשמה זנה את כל הגוף. מה מחיה את האדם? מה נותן לו כוח חיות? מה האנרגיה? מה הבטריות שיש לבן אדם? זה הנשמה. ראית, הנשמה מזרימה אנרגיה חיובית שהאדם יזוז. אם לא תזון אותו הנשמה, אם תסתלק הנשמה מהאדם, הוא יהיה פגר מת. לא יוכל לזוז כלום. לא את הראש ולא את היד ולא את העיניים, לא יראה ולא ישמע. עיניים להם ולא יראו. ואוזניים להם ולא ישמעו. הכל תלוי בנשמה. הנשמה זנה את הגוף. זנה לא הכוונה זנה במאכל. הכוונה האנרגיה שהנשמה נותנת בגוף כדי לפעול. כמו להבדיל, יש לי איזה מכשיר. אם ייגמר בו הבטריה, הכוח המחיה שבו, הכוח שזן אותו, ימות המכשיר. ואם בן אדם יש לו מכשיר, הבטריה נגמרה, לא יכול לעשות בו כלום. צריך להחליף את הבטריה. אם השעון הזה, שהשעון ייגמר בו הבטריה, מה יקרה לשעון? ימות, נכון? צריך להחליף לו בטריה, ימשיך לזוז. ככה גם בן אדם. בן אדם בעצם, הכוח המחיה אותו, שזן אותו בכל רגע ורגע, זה הנשמה. הנשמה זנה את כל הגוף, אבל הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, בטובו. עוד דבר מקביל בין הקדוש ברוך הוא לבין הנשמה ששוכנת באדם ומחיה אותו. מה הקדוש ברוך הוא טהור? אף נשמה טהורה. אלוהי, נשמה שנתת בי, טהורה היא. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. אז זה נשמה, אף נשמה טהורה. הקדוש ברוך הוא ודאי טהור. הקדוש ברוך הוא, אז נשמה והקדוש ברוך הוא מקבילים זה לזה. והסיבה שהנשמה כל כך טהורה כמו הקדוש ברוך הוא, כימן דנפח מדילי נפח. הקדוש ברוך הוא נפח את זה מנשמת אפו, כביכול. כביכול זה חלק אלוה ממעל. והנשמה כידוע גדולה מן המלאכים, שהיא טהורה מאוד כמו הקדוש ברוך הוא. ובסוף היא יסד באמת חלק ממנו התברה, נדבקת בו. בי דווקא ימינך, דווקא נפשי אחריך, בי תמך ימינך, שהנשמה היא ממש חלק אלוה, שהיא טהורה כמו הקדוש ברוך הוא. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, תבוא הנשמה, שהיא משבחת ותשבח לקדוש ברוך הוא, שיש בו חמישה דברים הללו. איך אנחנו אומרים בנשמת כל חי? נשמת כל חי, תברך את שמך, מלכנו תמיד. ורוח כל בשר תפאה ותרומם. על כן, איברים שפלקת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפנו, אין הם יודו, ישבחו, יפארו, ירוממו. ולמה? כי הנשמה היא דומה לקדוש ברוך הוא. אז ראוי שהנשמה שכל כך דומה לקדוש ברוך הוא, נשמת כל חי, תברך את שמך. כי הנשמה דומה לקדוש ברוך הוא בחמישה דברים. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו. זה עומק העניין, שהנשמה משבחת לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, נלמד עוד קטע אחד ונסיים. אמר רבי מנונה, מה ידכתיב? מי כחכם ומי יודע פשר דבר? פסוק בקהלת, כמדומה לי. נכון, בקהלת. מי כחכם ומי יודע פשר דבר? מסבירה הגמרא. מי כהקדוש ברוך הוא שיודע לעשות פשרה בין שני צדיקים? איזה שני צדיקים הקדוש ברוך הוא עשה ביניהם גישור? בין חזקיהו לישעיהו. חזקיהו אמר לאיתי ישעיהו גבאי.
יבוא ישעיהו וידבר איתי. למה? למה? מי יותר חשוב, המלך או הנביא? הנביא לכאורה, נכון? מי שרוצה את הרב יבוא אליו, ככה אומרים. אבל חזקיהו אמר לא, יבוא ישעיהו גבאי. ראיה שאליהו דאחי אשכחן באליהו דאזיל לגבי אחאב, שנאמר וילך אליהו להראות את אחאב. אז כמו שאליהו בא למלך, אז גם שחזקיהו יקבל כבוד מהנביא ישעיהו, ישעיהו יבוא לחזקיה. אומר, אבל ישעיהו אמר, מה פתאום? צריכים לבוא אל הנביא, לא הנביא בא אצל התלמיד. ישעיהו אמר לי, איתי חזקיהו גבאי, דאחי אשכחן ביהורם בן אחאב, דאזיל לגבי אלישע. אז אם יהורם בא אל אלישע, אז כמו שהמלך יהורם בא לאלישע, גם חזקיהו יבוא לישעיהו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא איסורים על חזקיהו. אתם יודעים איזה איסורים קשים היה לחזקיהו? הוא היה בטוח שהוא ימות. וישעיהו גם בא ואמר לו את זה. כי מת אתה ולא תחיה, אתה נראה על זה את הדרשה. אז הביא איסורים על חזקיהו. ואז אמר לו לישעיהו, תשמע ישעיהו, נכון שבאמת התלמיד, המלך צריך לבוא לנביא, לא הנביא למלך. אבל במקרה שלך, יש מצווה בתורה, מצוות ביקור חולים. חזקיהו לא יכול לבוא אליך, הוא מרותק למיטה. אתה צריך לבוא אליו, לקיים מצוות ביקור חולים. אמר לו לישעיהו, לך ובקר את החולה. כי גם הקדוש ברוך הוא בעצמו השפיל את כבודו וביקר את אברהם אבינו. כמו שראינו בתורה. שהקדוש, יום שלישי למילתו היה, הוא בא הקדוש ברוך הוא לבקרו. אז אמר לו לישעיהו, לך ובקר את החולה. שנאמר, בימים ההם חלה חזקיהו למות. ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא ויאמר אליו, כה אמר השם צבאות, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מה היא כי מת אתה ולא תחיה? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. אמר למאי, מאי כולאי, מה כבר עשיתי שכל כך מגיע לי כזה עונש? אמר למישום דלא עסקת בפריה וריביה. אתם יודעים שחזקיהו המלך היה רווק עדיין. לא נשא אישה, ונראה מאיזה טעם הוא לא נשא אישה. הוא פחד שיהיה ממנו בנים רשעים, כמו שנראה לקמן. אמר למישום דחזאי לי ברוח הקודש. היה לי סיבה למה לא התחתנתי. אני ראיתי ברוח הקודש שיצאו ממני שני בנים. והשני בנים האלה, לאחד קראו מנשה, ולשני רב שקה. והוא ראה ששני הבנים האלה יהיו עובדי עבודה זרה. אז הוא אמר, בשביל מה להתחתן? בשביל לא להתקהל לבנים, עדיין כבר לא להתחתן. כי עיקר פריה ורבייה, זה באמת להוליד בנים תלמידי חכמים, נכון? אז אם זה לא יוצאים בנים כאלה, צ'לה בלה, עדיף כבר לא להתחתן. אמר לי, דחזאי לי ברוח הקודש, דנפקי מנאי, בנים דלא מעלה. אמר לי, אז אמר לו חזקיהו המלך, אמר לו הנביא ישעיהו לחזקיהו המלך, בהדי כבשי דרחמנה, למה לך? כל בן אדם צריך לעשות את שלו. מה התוצאות? זה לא קשור בנו. אנחנו עושים את שלנו, זה הנקודה. לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיפטר ממנה. אנחנו צריכים לעשות את שלנו, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. מה אנחנו יכולים כבר לעשות? אנחנו יכולים לדאוג לעתידות? העתידות זה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו רק עושים את המצווה שלנו. המצווה של פריה ורבייה זה שכל אדם יביא בן ובת לעולם. הוא צריך להתחתן, להביא בן ובת. או לפי בית שמאי, להביא בן ובן. אבל צריך להביא לעולם ילדים. אם הוא בוחר לא להתחתן,
הוא עובר על מצוות עשה של פריה ורבייה. אבל זה לא רק מצוות עשה, זה גם לא תוהו ברעה לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא רוצה שניישב את העולם. אז אם בן אדם לא מיישב את עולמו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו טרם זמנו מן העולם. לכן כל אדם חייב להתחתן. זה החובה, לכן אמר לו ישעיהו לחזקיהו, בגזרה הזו שאתה לא התחתנת, בגלל שלא התחתנת, מגיע לך למות. ולא יעזור שום תירוצים שראה בעתידות, שבנים רשעים וזה. ותכף נראה שבאמת הם היו רשעים והיו מאוד מאוד בנים חצופים, אבל אחד מנשה עשה תשובה, אנחנו נראה את זה, כן? עד כדי כך שהוא בא לאחד החכמים עם חידה. מהי דמפקדה תיבא אלך למעבד, ומהי דניחא כמי קודש בריך ולהביד? אמר לאשתא הב לי ברתך. אז אם ככה, בוא נעשה תשובה. אמר חזקיהו, אני אחזור בתשובה שלמה. אני אחזור בתשובה. מה התשובה שאני אעשה? אני אתחתן באופן מיידי, ולא זו בלבד שאני אתחתן באופן מיידי. אתחתן עם הבת של ישעיהו הנביא. מלך עם בת של נביא זה בהחלט שידוך הגון, ענבי הגפן, בענבי הגפן, דבר נאה ומתקבל. והבת של הנביא תתחתן עם חזקיהו, ויולידו ילדים, והנה מה טוב ומה נעים. וככה הקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתו, ויסיר ממנו את המוות הזה. הוא אמר לי, אש תאהב לי ברתך, אפשר דגרמה, זכותה דידי ודידך, הרי האישה תהיה בת של ישעיהו הנביא, בת תלמיד חכם, והוא המלך חזקיהו, אולי בכל זאת יבוא, יהיה גם בן אחד צדיק, ולא תדע איזה מהם יכשר, הזה או זה, או יהיו כאחד טובים. אז על כל פנים, ככה הוא לא יניח את ידו מפריה ורבייה. ונפקה מיני בנים דמעלה. אמר לכבר נגזרה, לך גזרה. זהו, את הנעשה אין להשיב. כבר ניתן בטבעת המלך, גזר דין מוות לחזקיהו המלך. נגמר העניין, אי אפשר לחזור בתשובה אחרי גזר דין. כאן קודם גזר דין, כאן אחר גזר דין. לא מועילה צעקה לחולה אחר גזר דין. אמר לבן אמוץ, קלה נבואתך וצא. זה כבר אתה אומר דברים, אתה מתחיל לדבר לא לעניין. אמר לו לישעיהו, אתה מדבר כבר לא לעניין. אתה חושב שאי אפשר לחזור בתשובה? אפשר לחזור בתשובה אפילו עם החרב מונחת על הצוואר של האדם, ואפילו כבר אומר, כבר נגזרה גזרה, יכול ברגע האחרון לשנות את הגזרה. הגליד. הגליד וחי. כן. כן, כנראה לא חתך רוב סימנים, חתך רק קצת. מקצת סימנים. כי ברוב סימנים הרי הוא כמת, נכון? אז לא שייך. אפילו חרף, אבל מה זה מקובלני מבית אבי? מדוד המלך. מה היה עם דוד המלך שראה את המלאך וחרבו שלופה בידו? בסוף ספר שמואל, ולא מנע עצמו מן הרחמים וניצל. אז כמו דוד המלך שניצל, ככה גם חזקיהו המלך, נכד נכדו, אל ימנע אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. התמרנה מרבי יוחנן ורבי אלעזר דמרי תרוויו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, שנאמר, אין יקטלני, לא היחל. שאפילו ברגע ההריגה אפשר להתפלל. מה היה הסוף של חזקיהו המלך? כתוב, הנני רופא לך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שמעתי את תפילתך. הנני רופא לך, ריפא אותו לגמרי. ועם מי הוא התחתן? עם הבת של הנביא ישעיהו.
ונולד ממנו שני בנים. נפק מיניהם מנפשה ורב שקה. עכשיו תראו איזה ילדים חצופים הם היו. ילדים שאולי באמת לא שווה להוליד, אבל בעדי כבשי דרחמנה למלאך. יום אחד רכבינו הכתפה. הוא לקח אותם על הכתפיים לבית של המורי, כדי שילמדו תורה. להמתויאנו לבי מדרשה. אמר עכשיו, הוא, חזקיה המלך, היה קירח. והשמש יקדה לו על, על הקרחת, והקרחת התחילה להתחמם. אז הילדים שלו היו מאוד מאוד חצופים, כמו שלמדנו, שבנפש שלהם הם כבר היו כאלה שעתידים להיות רשעים. אז אמר חד מניו, חזיר רשד אבא, אתה יודע את הראש את הקרחת של אבא, איך שהיא בוהקת מהשמש, כבר מתחילה להתחמם בשמש, למטווה בגלדינאי, בוא ניקח דגים קטנים, ונצלה לו על הראש, למטווה בגלדינאי, למטווה בגלדינאי, דגים קטנים, ואחד אמר, השני אמר, לא, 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 חזיר השד אבא, את הראש של האבא, נעשה מזבח, למי? לעבודה זרה, לקרובי העלי קרבנה לעבודה זרה, את אותם דגים קטנים, נעשה לעבודה זרה. הוא שמע שהם כאלה חצופים, הוא הרי כבר מההתחלה לא רצה שיהיה לו בנים כאלה, החליט לזרוק אותם לרצפה. עכשיו המהרש"א אומר, הוא זרק אותם על החיים ועל המוות. הוא אמר, אני אתן להם מכה שהיא מכה בינונית. יכול להיות שמהנפילה הזו הם יעלו לשמי מרומים, יכול להיות שיבוא רופא וירפא אותם מהמכה. מה היה? זרק את שניהם טרח על הרצפה. אחד רב שקה עלה לשמי מרומים מיד. מיד קיבל איזה אחת בראש ועלה למעלה לשמיים. השני מנשה אחרי כמה ימים נתרפא וחי. מנשה חיה ורב שקה מת. קריה נפשה וכלי כליו רעים. לומר לא רק הוא עצמו רק אלא כך נראה כל הדבר עצמו. כל הדברים שפעלתי, הפעולה הזו גם כן שזרק אותה מידו, הוא לא היה מרוצה חזקיה, הוא עשה את זה בשעת כעס. נתחרט בדבר, ואמר, וכלי כלי כליו רעים. אז מזה רואים שבן אדם אסור לו להתייאש. נולדו שתי בנים, ולפחות מנשה חזר בתשובה. ומזה לומדים גם, מכל העניין הזה שחזקיה הוא המלך, לומדים גם כן עוד לימוד. שאפילו בן אדם חושב שנגזרה עליו מיטה, או נניח הרופאים אומרים לו, כי היה פעם אחד הרופאים אמרו לו, שהמחלה, לא עלינו, המחלה הנוראה הידועה, שאסור להזכיר את שמה, כל כך נוראה שאסור להזכיר את שמה. היה פעם רב אחד בבני ברק, קראו לו הרב מנדל, הוא היה מקובל כזה, ואשתו הייתה רבנית, הייתה אומרת שאסור להזכיר את השם של המחלה. כשמזכירים את השם של המחלה, אז מישהו בעולם נהיה חולה בזה. אז מה אומרים? המחלה הנוראה. והם ביידיש אומרים, היינה מחלה. המחלה הזו, אומר לו הרופא, תשמע, מרוב שהמחלה התפשטה בכל הגוף, רחמנא ליצלן, שלא יהיה לאף אחד מעם ישראל, כבר זהו, אומר לו הרופא, נשאר לך, נשאר לו לאותו אדם, אומר הרופא, נשאר לו בגלל הגרורות וכולי, 3-4 חודשים. אבל מה, מצינו כבר כמה כאלה שהרופא בישר להם בשורות איוב כאלה. הרופא מת לפניהם. למה? הם עשו כל מיני פעולות. תשובה, תפילה וצדקה, התפללו חזק, למדו חזק. למה? הם חשבו נשאר להם רק כמה חודשים, הם החליטו לנצל את זה. לנצל, אז ניצלו. וגם באופן טבעי, הייתה אישה אחת שהרופא הודיע לה, נשאר לה כמה חודשים. והיא הייתה גויה. גויה לא יודעת שנשאר כמה חודשים, אז בוא נלמד עוד דף בגמרא, עוד תפילות, עוד צדקות. אלה לא יודעים את זה. אז היא אמרה, נעשה טיול סביב העולם. כי יש טיול שאפשר לסובב את כל העולם. טיול של כמה חודשים, עוברים ממדינה למדינה. עולה כמה אלפים טובים, אמרה, סוף החיים, בוא,
מרוב שנהנתה מהטיול, יצאה מהמשבר שלה, עשו לו בדיקות עוד הפעם, התנקה לגמרי. מרוב שמחה. השמחה מצילה מהמחלות. היה גם כן יהודי אחד, היה גם כן גם יהודי אחד, הרופא בישר לו כמה חודשים נשאר לו בגלל הדבר הזה. אז הוא אמר, טוב, אז נלך לים הרבה. היה הולך לים ככה לפנות בוקר כשהאוויר צח. מרוב שהים עשה לו טוב, נתרפא לגמרי, חי אחר כך עוד 3 שנים. אמר לו 3 חודשים, נהפכו ל3 שנים. אז לכן, אדם אסור לו להתייאש מן הרחמים. אמר רב חנן, אפילו בעל החלומות, אומר לו לאדם, למחר הוא מת. בא מלאך של החלום, מבשר לו שמחר הוא מת. על ימנע עצמו מן הרחמים, אסור לו להתייאש. הוא צריך להיאבק בעד החיים. שנאמר, כי ברוב חלומות והבלים, ודברים הרבה, כי את האלוהים יראה. כל החלומות זה רק בשביל לקבל יראת שמיים. גם מה שהנביא אמר לחזקיהו, מה עשה חזקיהו? ויסף חזקיהו פנה ולקיר. חזר בתשיבה, מקירות ליבו, ניצל מן המוות. אה? גם מנשה. אלא מה? הבסיס. כן. גם מנשה חזר בתשובה בסוף. מיד ויעשב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל אל השם. מה הקיר? אמר יש לקיש. מקירות לבו שנאמר, מאי מאי אוכילה קירות ליבי. רבי לוי אמר על עסקי הקיר, אמר לפניו ריבונו של עולם, ומה השונמית שלא עשתה אל הקיר אחת קטנה? מה יעשה לאלישע הנביא? נבנה לו עליית קיר קטנה ונשים לו שולחן, כיסא ומנורה. מה אלישע הנביא עשה לה בתמורה? בירך אותה בבן זכר. נולד לבן זכר. ואחר כך הבן הזה הלך לשדה עם אבא שלו, והתייבש שמה. אני שמעתי שזה היה חבקוק. והתייבש לו הראש, ואז התעלף ומת. מת על הברכיים של האמא. לקחה אותו, אלישע הנביא החיה את בנה. אבא, שחיפה את היכל כולו בכסף וזהב על אחת כמה וכמה, שצריך שהבן שלו, למרות שחרב חדה מונחת על צווארו, יחיה. זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלב שלם, והטוב בעיניך עשיתי. מהי והטוב בעיניך עשיתי? אמר רב יהודה, אמר רב, ששמח גאולה לתפילה. כל המאמר הזה נשמח למאמר הקודם, של סמיכות גאולה לתפילה, כדי לומר לך את מעלת הסומך גאולה לתפילה, שזה גם מה שחזקיהו הנביא נשתבח בו, כדי שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו וייתן לו חיים ארוכים. מה אמר לו חזקיהו לקדוש ברוך הוא? אני כל יום שמחתי גאולה לתפילה, הטוב בעיניך עשיתי, אנא רחם עליי ותן לי חיים. ומה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שמעתי, הנני רופא לך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זק ואמץ.